שלום עליכם מוריי ורבותיי, שלום לתלמידים היקרים מהעיר רעננה ירן עליה אלוהים, ולכל המאזינים בשאר כסבות תבל. פרשת דברים, בפרשת דברים מופיע המילה איכה. משה רבנו אומר, איכה אשא לבדי תולחכם ומסעכם וריבכם. משה רבנו מתאר מה שקרה לפני 40 שנה בפרשת יתרו. מה קרה בפרשת יתרו? כל העם עומדים על משה רבנו מהבוקר עד הערב, ומשה רבנו עומד ודן את כולם. כל מי שיש לו שאלה, כל מי שיש לו מחלוקת עם חברו בעניין דיני ממונות וכן על זו הדרך, באים למשה רבנו כדי שמשה ידון להם דין תורה. מעניין, מדוע הסיפור הזה מתחיל במילה איכה? הרי ידוע שפרשת דברים לעולם קוראים לפני תשעה באב, ומגילת איכה מתארת את החורבן שהיה בירושלים בימי בית ראשון, בימי ירמיה הנביא. ואין ספק שיש קשר בין המילה איכה שמופיע בפרשת דברים ומגילת איכה. מה הקשר? או אולי אני אשאל בצורה אחרת, איך התחיל כל הסיפור הזה של תשעה באב? מה היה תשעה באב הראשון שהיה יום של צער, יום של אבלות? והתשובה מופיעה גם כן בפרשת דברים. איך תשעה באב התחיל בחטא המרגלים? משה רבנו שולח מרגלים, הולכים ותרים את הארץ, ואותם מרגלים, רואים מה שרואים, חוזרים לבני ישראל במדבר, חוזרים ערב תשעה באב, ומתחילים לתאר דברים קשים, ארץ אוכלת יושביה, כן, לא נוכל לכבוש את הארץ, כן, ערים בסורות בשמיים, ונהי בעינינו כחגבים וכן היינו בעיניהם, כן, מתחילים להפחיד את העם, והעם בוכה איש פתח אהלו. מגיע הלילה, כולם מתחילים לבכות, מתלאך מתלאך, מתחילים לבכות, להתעונן, וממש בוכים בכייה גדולה ומרה. והקדוש ברוך הוא רואה את הכל, הקדוש ברוך הוא רואה את הכל ואומר, אתם רוצים לבכות? ככה אתם בוטחים בקדוש ברוך הוא? כן, הוצאתי אתכם מארץ מצרים, עשיתי עמכם ניסים ונפלאות, קראתי לכם את ים סוף, ואתם בוכים ומתעוננים, אין לכם אמונה, אין לכם ביטחון. אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? אתם רציתם לעשות בכייה באותו לילה, אני אעשה לכם בכייה לדורות. כן, אז תשעה באב, חמישה דברים יראו בתשעה באב, והדבר הראשון זה חטא המרגלים. כל העם בוכים איש פתח אהלו בליל תשעה באב. זה הדבר הראשון, וגם משך ההיסטוריה, קרו כמה וכמה דברים בתשעה באב. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, חורבן של עיר ביתר. אגב, זה לא ביתר, ביתר אולי זה שם של קבוצת כדורגל או כדורסל, אני לא יודע, ביתר ירושלים, זה ביתר, העיר ביתר,
ככה שמעתי ממור אבא, ככה שמעתי מהרב עובדיה יוסף, ככה שמעתי מהזקנים. זה לא ביתר, זה ביתר. בכל אופן, העיר ביתר נחרבה בתשעה באב. ואפוסטומוס הרשע שרף ספר תורה בהיכל, וגירוש ספרד, 1492 למניינם, גירוש ספרד. היום האחרון שהיה מוטל ליהודים להיות בספרד, היה בתשעה באב. כלומר, בתשעה באב כל יהודי ויהודי היה חייב לשאת מספרד, גירוש ספרד. הגירוש מעזה, הגירוש מעזה, הייתי בארץ, אני זוכר, הייתי בעיניי. אם לא הייתי רואה בעיניי, לא הייתי מאמין. אבל זה קרה. זה קרה בתשעה באב. שעד תשעה באב היה מותר להישאר בעזה, וביום תשעה באב זה היה היום האחרון שהיה מותר ליהודים להישאר בעזה. ביום תשעה באב הסבא נכנסה לעזה והתחילה לגרש את היהודים שלא היו מוכנים לצאת. זה גם היה בתשעה באב. זה יום קשה מאוד, יום קשה מאוד. הקדוש ברוך הוא מגלגל דברים קשים מאוד באותו יום. ולפי כך אנחנו אבלים. והמילה איכה. המילה איכה שמופיעה בפרשת דברים, כפי שאמרתי, קשורה עם המילה איכה שבמגילת איכה. אבל משהו לא מסתדר. מה שלא מסתדר זה, אמרתי, מתי הסיפור של תשעה באב התחיל? בחטא המרגלים. וחטא המרגלים מתואר בפרשת השבוע. אז השאלה שלי היא, מדוע המילה איכה מתייחסת לסיפור של משה רבנו, איכה עשה לבדי תורחכם ומסעכם וריבכם, שזה סיפור שאירה בפרשת יתרו, קרוב למתן תורה, לזמן מתן תורה. המילה איכה הייתה צריכה להופיע בחלק של הפרשה שמדברת על המרגלים, שזה בעצם הנושא של איכה. כן? אז בזה אני רוצה לדון. ומשה רבנו אומר איכה עשה לבדי. יש פה דבר מאוד עמוק. משה רבנו אומר, איך התחיל חטא המרגלים? אז תגידו, חטא המרגלים התחיל בפרשה של לך לך, של לך אנשים, ויתורו את ארץ כנען. זה חטא המרגלים. לא. חטא המרגלים התחיל לפני כן. אתם יודעים מתי חטא המרגלים התחיל? אומר משה רבנו, והאיש משה ענב מאוד, אומר, אני אשם בזה. איך אתה אשם משה רבנו? אומר, כן, אני הייתי בן 80 שנה, זקן, והגיע הזמן שכל העם עומדים עליי מהבוקר עד הערב, והייתי המנהיג היחידי. באותם ימים משה רבנו היה מלך, היה דיין, היה נביא לכל ישראל, היה גדול בתורה. הוא היה לבד, לבדו. לא היה אחר עמו. והוא עשה את כל הפעולות של המנהיג. וכתור מנהיג, הוא דן את העם, ישב ודן את העם. ומשה רבנו היה עייף. איכה עשה לבדי תורחכם, זה תרחה. איכה עשה לבדי תורחכם ומסעכם, זה מסע. וליבכם. אז משה רבנו קיבל את העיסה של יתרו, והתחיל למנות אנשים מתחתיו. אבל, עכשיו שהוא מנה אנשים מתחתיו, אותם אנשים לא היו כמו משה רבנו. וכשהגיע הזמן להיכנס לארץ ישראל, ובאו למשה, ואומרים, אנחנו המנהיגים של העם. אנחנו רוצים לרגל את הארץ. מה משה רבנו יגיד? לא, לא, אני לא מקבל. אבל הוא מינה אותם. משה רבנו, הוא מינה את האנשים האלה. וכל אחד מייצג את שבטו. כל נשיא מייצג את השבט שלו.
והם באים למשה רבנו ואומרים, אנחנו רוצים לרגל את הארץ. אז משה רבנו דווקא מוצא חן בעיניו, והוא שולח אותם. ועכשיו משה רבנו יורד לעמקות, אומר, אני השם, שלולא שמיניתי אותם להיות מנהיגים, אני לא הייתי שולח מרגלים. ואם לא היינו שולחים מרגלים, היינו הולכים, נכנסים, למשל, לארץ ישראל. אחד עשה לי יום מחורב, דרך הר סעיר, עד קדש ברנע. מהלך של 11 יום, מהר סיני עד הכניסה לארץ ישראל. היינו נכנסים לארץ ישראל, חובשים את הארץ, בונים את בית המקדש, וכל הנושא הזה של תשעה באב, של איכה, לא היה קורה. אז מה גרם לאיכה? מה שגרם לאיכה, זה משה רבנו בזה שהוא מינה את האנשים האלה, ועכשיו אותם אנשים שהם המנהיגים של העם עשו טעות. אבל יש פה מסר חשוב לנו בימינו, והמסר הוא שאם יש שרות לעם ישראל, אם יש בעיות לעם ישראל, זה מתחיל עם המנהיגים. כשיש לנו מנהיגים כמו משה רבנו, יוצאים ממצרים, עשר ניסים, קריעת ים סוף, מן במדבר. כשיש לנו מנהיגים כמו הנשיאים של השבטים, כמובן למעט את כלב יהושע, זה מה שגורם לתשעה באב. זה מה שקוראים לשרות. מה קרה עם המנהיגים האלו? מה ראו המרגלים ואמרו, אנחנו לא רוצים להיכנס לארץ ישראל? כן? ופרשת שלח לך רואים כל הזמן כל נשיא בהם. מודגש המילה נשיא. נדמה לי שקראתי את זה ברבי משה אל אשל, בתורת משה, שהוא אומר, מה זה כל הזה של נשיא, נשיא, נשיא? הוא אומר, פה הנקודה. כשאדם יש לו שלטון, הוא נשיא, הוא חשוב, הוא רוצה שהשלטון יימשך, הוא לא רוצה שהשלטון ילך לאיבוד, הוא רוצה להיות נשיא. אז כל נשיא שאכפת לו על כוחו, שאכפת לו על המשרה, הוא לא רוצה תזוזות. ברגע שיש תזוזות, זה גורם למצב של אי יציבות. ובאי יציבות הוא יכול לאבד את השלטון. אז אותם נשיאים, הם מעדיפים לחזור לארץ ישראל, לעשות דיל, קומבינה עם המצרים, מה שלהיכנס לארץ כנען. אם המצרים הם יודעים, אנחנו עכשיו יכולים לעשות דיל איתם, נגיד אנחנו נוכלים להיות עבדים, ותראו לנו להיכנס, אבל אנחנו רוצים להיות הנשיאים. אם ניכנס לארץ כנען, זה מלחמה. לא נצא מהמלחמה. וזה מסכן אותנו. כלומר, יש פה מנהיגים שחושבים על עצמם, על המנהיגים, אבל לא חושבים על העם. תשימו לב, אומרים, ניתן הראש ונשוב המצרימה. מה תעשו במצרים? מה? אתם עכשיו תיכנסו למצרים והמצרים יגידו, יופי, עכשיו אתם תהיו אזרחים מלאים. לא. אנחנו ניכנס למצרים ונהיה עבדים, והפעם זה יהיה עבדות הרבה יותר קשה מהעבדות הראשונה. שעכשיו המצרים יגידו, אנחנו זוכים מה שאתם היהודים עשינו לנו. זה הפתרון של המנהיגים. ניתן הראש ונשוב המצרימה. זה המנהיגים אומרים את זה. כן? אומרים את זה. כמובן, זה העם גם כן, מראה שיש קשר בין העם שחפץ במנהיגות מושחתת ולא רוצה מנהיגות כמו צדיקים, כמו משה רבנו, כן, שמייצגים את התורה, רוצים את המנהיגות המושחתת, אבל מנהיגים, מה יעשו להם? ניתן הראש ונשוב המצרים. ומה תעשו במצרים? המנהיגים יודעים, הפוליטיקאים יודעים. נעשה דיל עם פרעה, הנה, כל המיליון אנשים, 2 מיליון אנשים, כולם יהיו עבדים, אבל תנו לנו להיות נשיאים, רוצים להמשיך בנשיאות. זה הקומבינה.
זה אני, זה החידוש שלי, אני פשוט השתמשתי ברעיון של רבי משה אלעשר, כל נשיא בהם. זכיתי. מה קורה במדינת ישראל היום? מה לוקח את כל האנרגיה של המנהיגים במדינת ישראל היום? לא כולם, אני בטוח שיש כאלה לשם שמיים, הנסתרות לאדוני אלוהינו והנגלות לנו ובנינו עד עולם. יש כאלה, אני בטוח יש כאלה לשם שמיים. מיעוט שבמיעוט, כן? אבל רוב המנהיגים, ודאי אלה שהם בשלטון, מה מעסיק את דעתם? מה מעסיק את מחשבתם? הם חושבים על דבר אחד, איך אני יכול להישאר בשלטון? כל השאיפה, אני אעשה דיל עם ההוא, אני אסכם בינה עם ההוא, אם אני אעשה את הדיל ההוא, הוא ייתן לי להיות שר הזה ושר הזה, ואם אין מספיק שררות, אנחנו נמציא עוד שררות, כן, שר התשתיות, לא יודע, שר הספריות, שר המצעדי תועבה, לא חשוב, יעשו כל מיני, שר ועוד שר ועוד שר. מה המטרה של כל זה? לעשות דיל. אבל מה עם העם? העם סובל. מישהו חושב, רק שנייה, איך אנחנו יכולים לעזור לעם? מה נוכל לעשות כדי להקל את העול הכבד? מורי ורבותיי, אתם יודעים שרוב האנשים שעולים מארצות הברית לארץ, רובם חוזרים לארצות הברית? מדוע? מדוע חוזרים? הם חוזרים בגלל שזה לא רצו להיות בארץ? לא, ודאי שרצו להיות בארץ. מי לא רוצה להיות בארץ? זה בגלל שיש לנו מנהיגות, שכל המטרה של המנהיגות זה לא לחשוב על העם. זה מנהיגות שחושבת על עצמה. וזה קשה לעם. אני כתור עורך דין, הייתי הולך לבתי משפט בתל אביב וראיתי מה שמדינת ישראל עושה לעניים. אלוהים ישמור. מה שאנחנו עושים לעניים. אם אדם עני ולא יכול לשלם, בר מינן, איזה ריביות, איזה כנסות. מטילים על העניים במדינת ישראל ריביות וכנסות שלעולם לא יוכלו לצאת מאותם ריביות וכנסות. כן? ואיך הרצועה לפועל נכנסת לבית, לוקחת מהם דברים, כשכתוב בתורה במפורש, בחוס תעמוד. אסור להיכנס לבית של אני שחייב כסף, אסור. זה איסור דאורייתא. וכשכתוב בתורה, לא תשימו עליו נשך. ריבית, אסור. כמה וכמה לוין יש בעניין של ריבית. ועל מי אנחנו שמים ריבית? דווקא על העניים. ואיזה ריביות. לא כתוב בנביא ישעיה, הלא תפק לרעב לחמך. התורה מצווה שאם יש עני צריכים לעזור לו, צריכים להקל את העול. ואנחנו דווקא אומרים לא, אותו עני, בגלל שהוא עני, אם אדם רגיל ישלם מריבית של 6% על עני נשיא, 10%, 15%, 20%, היה לי לקוח, אני מכיר מישהו. כשהייתי במדינת ישראל, אדם לשנה לא עבד. היו לו ילדים בבית, היה לו שכר דירה, היה במצב מאוד מאוד קשה. ובסוף מצא עבודה, ורצה להכניס כסף לחשבון, כדי שאוכל להתחיל לשלם את החובות, כדי שיוכל לחיות חיים נורמטיביים. והלך לחשבון, הלך לבנק שלו, והוא אמר לי שהבנק היה מוכן כמובן לקבל את הכסף, אין שום בעיה, יקבלו את כל הכסף שהכניס לבנק, אבל לא היו מוכנים לתת לו לכתוב צ'קים. אז הוא אומר, איך אני יכול לשלם את החובות? איך אני יכול עכשיו, למשל, אני חייב כסף למישהו? אני רוצה לשלם את הכסף. בלי צ'קים, איך אני יכול? עכשיו הוא עשה, היה לו מזכורת. לא, לא. אתה היית עני. אתה היית במצב קשה, ואנחנו נעניש אותך על זה. כן, כן. אני יודע את זה ב-100%.
רצה לעשות העברות בנקאיות דרך אפליקציה, אמר אולי דרך אפליקציה אני אוכל לעשות העברות בנקאיות. לא, אין לך רשות, לא צ'קים, לא העברות בנקאיות. אמר אוקיי, אז אני אשתמש במזומן. לא, זה נגד החוק להשתמש במזומן, אתה לא יכול לשלם חובות במזומן. כלומר, סוגרים את אותו אדם שהיה אני ועכשיו יש לו עבודה ורוצה להשתמש בכסף כדי לשלם את החובות, מסנדלים אותו מכל הכיוונים. זה מה שאנחנו עושים היום. המנהיגות המושחתת שיש לנו במדינת ישראל, איפה המנהיג שיקום ויגיד, מוריי ורבותיי, הלא תפק לרעב לחמך. יש פה אנשים שסובלים, וזה לא אנשים רעים, זה אנשים שיש להם עבודה. אני מכיר אישית נשים שהגיעו כבר נגיד קרוב לזקנה, בנות 60 ומעלה, אני מכיר אישית, שעובדות 3 עבודות רק כדי שיוכלו לשלם את השכר דירה. איפה המנהיגים שאומרים, נעזור להם, נשנה את הכלכלה במדינת ישראל, נסיר את הבירוקרטיה, נפחית את המיסים. מוריי ורבותיי, איזה מדינות בעולם מטילות מעם על מים? על מים שאדם שותה. מעם. מי? תמציאו לי מדינה אחת שעושה את זה. רק רוצה למצוא מדינה אחת שאומרת, הנה, אדם עני רוצה לשתות מים, הנה, לא רק שאנחנו לוקחים כסף על המים, בסדר, הבנתי, אבל לשים מעם, מס, על המים שאדם שותה. אז כמובן, השינים לא אכפת להם. אבל אנשים שיש להם משפחה, שיש להם ילדים קטנים, שרוצים להתרחץ, שרוצים לשתוק, מעם על אוכל. איפה שמים, איפה מעם על אוכל? איפה עושים את זה? מוריי ורבותיי, אתם שואלים אותי, זה האיכה. זה האיכה. יש לנו בעיות במדינת ישראל, יש אנשים שסובלים, ובמקום מנהיגות שתקום ותגיד איך אנחנו יכולים לעזור לאנשים האלה שסובלים, לא. חושבים, אני עכשיו אקבל 20 כיסאות, אעשה דיל עם המפלגה הזאת שתקבל 10 מפלגות, עכשיו זה יהיה סל הבריאות, זה יהיה סל החינוך. אנשים שאין להם שום ידע, לא בבריאות ולא בחינוך, אבל לא חשוב, אני רוצה לעשות דיל. אם אני רציתי לעזור לעם, הייתי אומר רק שאני אקח את אדם הכי מתאים לחינוך, אעשה אותו סל החינוך. לא, זה לא מה שאנחנו עושים. לוקחים את האדם הכי מתאים לי, שיכול לתת לי, ואני אתן לו, אבל אני לא נותן לעם. סל החינוך, אדם שלא יודע בחינוך, סל המדע, אדם שלא יודע, סל התחבורה, אדם שלא יודע בתחבורה, סל הבריאות, וכן על זו הדרך. אנשים שלא יודעים, שלא מתאימים, והעם סובל. והעם סובל. מוריי ורבותיי, זה האיכה. כשמשה רבנו היה מנהיג לבד, היה אור, היה אור, היה אור בעולם. כן? כשהיו לנו מנהיגים כמו דוד המלך, היה אור. אבל כשיש לנו מנהיגים מושחתים, כמו חטא המרגלים, שהם חושבים, נעשה קומבינה, כן, ניתן הראש ונשוב במצרים. מוריי ורבותיי, אתם זוכרים כמה טוב היה במצרים? נחזור למצרים, כן. מה הפוליטיקה? הפוליטיקה הם מבין שעכשיו הוא משתמש באנשים האלה, מחזיר אותם למצרים, הם עמדים, אבל הוא נשיא. וואלה, איזה טוב, אני נשיא. מדינת ישראל, כל העניים האלה, הוצאה לפועל, פשוט עבדים של עבדים, עבדות הכי מרה, כן? אבל אני עשיתי קומבינה. אני הנשיא. אתם מבינים למה יש לנו 9 באב? זה 9 באב. על זה אנחנו מתעוננים. זה מה שאומר משה רבנו, איכה אעשה לבדי, תורכם ועשאכם מריבכם, שעל ידי זה שאני פרשתי מהמנהיגות, אני לא ידעתי ולא לא, לא הייתי, לא הייתי יודע, לא הייתי פורש, אבל היו מנהיגים מושחתים. אז יהיה רצון שנזכה למנהיגות של מלכות בית דוד, מלכים טובים, מלכים צדיקים, כמו בימי חזקיה המלך. מה עשה המלך חזקיה?
לימד תורה לכל עם ישראל. בדקו מדן ועד באר שבע, ולא מצאו תינוק ותינוקת שלא היה בקי בששת סדרי משנה. ידעו את כל ההלכות, אפילו דיני טומאה וטהרה ידעו, היה להם בקיאות. למה? בגלל שהיה מנהיג טוב כמו חזקיה המלך. אז יהי רצון שנזכה למנהיגים כמו דוד, כמו שלמה, כמו חזקיה, ובזכות זה שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. אמן, כן יהי רצון.